Ella bajo. Verte. Siman Resh בהוצאה שלי בפסקה האחרונה המטרילה ביותר באמצע אלא מפני עומק החוכמה והמשפט אחד, מפני שעומק החוכמה והמשפט אחד הוא חותך גם כן בטעמים נכונים את הצדק, צדקות, שיש בכל הדרכים הטובים של נטיית הרגש הטוב. על כן אנו מכבדים מאוד גם את הנטייה בעצמה, גם אם לא באה אל מעלתה מצד החוכמה, מפני שעל כל פנים הטוב ההוא הוא טוב מקורי שנוהג בחוכמה. אנחנו דנים כאן על צדקות שבנויה על הרגש. האידאל הוא שלא יהיה רק רגש, אלא יהיה חוכמה. כלומר, אם אדם מתנהג טוב, כי ככה הוא מרגיש, אבל הוא לא יכול לברר למה זה טוב. למה? למה? אז זה לא בדיוק טוב. זה לא לגמרי טוב, כי זה בא מאיזו דחיפה פנימית רגשית שיכולה גם להוביל בכל מיני כיוונים אם אדם הולך על פי הרגש. אלא פה ברוך השם הרגש שלו הוא טוב, יוצא שזה מצב ביניים. מצד אחד חסר פה יסוד ההבנה למה צריך לעשות את זה, מצד שני הוא יש לו רגש טוב כזה סנטימנטלי, רומנטי, פיוטי, שירי. אי אפשר לשלול את זה, חלילה. זה גם טוב. למה הוא נגרר לנושא הזה? של הרגש בפסקה הזו בגלל שצריך למצוא מניע, מניע פנימי חזק לאדם להיות צדיק. כן, כתוב בתורה, ודאי, ודאי, כתוב בתורה.
כתוב בתורה זה ידיעה, אבל צריך גם רצון ודחף. אז כש... החיים הלאומיים הם שלמים. כמו בזמן המלך שלמה, שיר השירים אשר לשלמה, היחיד נסחף על ידי הכלל. הוא ניסה על כנפי הכלל. כאילו אדם נמצא בישיבה. כולם לומדים, כולם מתפללים, כולם, אז גם הוא הולך עם כולם. הוא לא שואל הרבה שאלות. אבל אם הוא לבד בבית, פתאום הכל נופל. מאיפה הוא ייגר? כוח דחף. אז כשהייתה לנו ממלכה, אדם ניסה על כנפי הכלל. אבל כשהממלכה קורסת, כשהיא ממלכה של רשות, וקל וחומר בגולה, אז על מה הוא, ממה הוא ינוק כוח? תשובה. בעולם הבא. אבל עולם הבא זה לא דבר שאפשר לברר בשכל. יש מדינה, אני רואה, נו, מה? עולם הבא. מה יש שם? אני לא מבין כלום. אני לא יכול להבין כלום. זה עולם נפלא. זה בטוח. אבל מה זה, מה זה? אני לא יכול לקבל מזון שכלי, מה זה עולם הבא. אבל מזון רגשי כן. הרגש אין לו בעיות. הוא לא חייב לדעת. כמו שאי אפשר לדעת את השם, אבל אפשר להתרגש. תפילה, מתרגשים. עורר אתה, שאני לא גן, אבל... אבל לא יודע. אז אנחנו בונים על יסוד הרגש הטוב. אבל בשביל זה לא שלם הרגש הטוב. אבל זה טוב. אתה לא יכול לשלול. באופן כללי. הוא אומר, אלא מפני שעומק החוכמה והמשפט אחת, הוא חותך גם כן בטעמים נכונים את הצדק שיש בכל הדרכים הטובים של את הרגשת הטוב. השכל האמיתי, הישר, חותך. הוא אומר, גם רגש טוב, זה טוב. גם, גם. זה לא הכי עליון, אבל גם. על כן, אנו מכבדים מאוד, גם, גם. את הנטייה בעצמה גם אם לא בא אל מעלתה מצד החוכמה. רגש בלי חוכמה זה חצי מלאכה. אבל גם חצי מלאכה זה שווה. מאכל בן דרוסאי. נטייה שעל כל פנים הטוב ההוא הוא טוב מקורי, אמיתי. לא טוב שאדם ממציא. שנוהג בחוכמה. החוכמה תיתן אישור על הטוב הזה. אבל בי שאדם לא במצד החוכמה, אבל בפועל הוא טוב. וכאשר איננו מוצאים הדבר, בפרטיות, בברכה האנושית, בכל דרכי חייו, מובן שאיננו נמצא גם בכלל, בכלל ההנהגה הכללית, ובמקור של הצדק האנושי,
שאף אם מפני החשבון של הטוב המסודר שיגיע אל הכלל ממעשים טובים כשנצרף עמו את נחיצות התוכנית הלאומית של כלל ישראל נמצא כבר די השב לנימוקים של רגשי יושר על כל אורחות המוסר. כלומר, זה בסדר. כאשר איננו מוצאים הדבר בפרטיות בדרך האנושית, בכל דרכי חייו. כמו שאדם פרטי, זה ככה. והוא עושה את הטוב, כי הטוב מרגש אותו. זה פועל, הדבר הזה. אנחנו חותכים, אנחנו מכבדים את זה. אומרים, זה בסדר, זה בסדר. כאשר איננו מוצאים הדבר, איזה דבר? שדיברנו היום, בהתחלה, בפרטיות, בהדרכה האנושית, אצל האדם הפרטי, בהדרכה האנושית, בכל דרכי חייו, שאפשר לדחוף אותו בצורה כזאת. מובן, חלק שני של המשפט, שהנה הוא נמצא גם בכלל הנהגה הכללית. אפשר ללכת בשיטה הזאת, גם בשביל כלל ישראל, רגשי כלל ישראל. ובמקום של הצדק האנושי, צדקות אנושית, שאף אם מפני החשבון של הטוב המסודר, שיגיע אל הכלל ממעשים טובים, אם הכלל יעשה דברים טובים, יהיה טוב. העיקר שיעשו דברים טובים, גם אם לא מבינים כל כך למה, כשנצרף עמו את נחיצות התוכנית הלאומית של כלל ישראל. צריך תוכנית לאומית, איך עם ישראל ימשיך להחזיק מעמד בגלות 2000 שנה, מה יהיה כוח הדחף, מה יהיה הדלק, מה יהיה המנוע. אז נגיד זה בסדר, נמצא כבר די השב לנימוקים, אנחנו נצליח להצדיק בנימוקים טובים, מה? של רגשי יושר, של כל אורחות המוסר, שיהיה מקור רגשי להיות מוסרי. וכל דרכי התורה באשר בהם חיינו ועושה אותנו לעם והיא המרוממת את כללינו לעד לשם ישראל תפארת, אף אם החשבון של ההשערה בחיים הפרטיים הנצרים לא יודעים כל כך, אפשר ככה לעבוד גם אם אני לא מבין כל כך מה זה עולם הבא, מה זה החשבון של השערה, הישארות הנפש והחיים, הפרטים הנצחים, אני לא יודע מה זה, אבל הוא נורא. לא יהיו יהודים כל כך, לא יהודים בכלל כל כך, זה בסדר. כל דרכי התורה, כל המצוות, באשר הם חיינו ועושה אותנו לעם, בארץ ישראל, הלאומיות עושה אותנו לעם, כמו בימינו, שרוב האנשים לא דתיים. אבל בגלות, מה ידביק אותנו לעם? לא הלאומיות. אין לאומיות. לא הארץ. זה לא הארץ שלנו. לא הצבא. אין לו צבא שלנו. רק התורה מדביקה אותנו. קיום תורה ומצוות. מה ידחוף לקיים תורה ומצוות את האנשים? זה קשה, תורה ומצוות. הוא אומר, זה הרי, והתורה במצוות, זה מה שעושה את העולם, והיא המרוממת את כללינו לעד, לשם ולתה לי תפארת, שומרת עם ישראל אלה לאלה. טוב, בסדר. אף עם החשבון
כל הניתוחים והלימודים של השערה והחיים הפרטיים הנצחיים לא יהיו יהודיים כל כך. גם אם אני לא מבין כל כך מה זה עולם הבא. אבל הרעיון של העולם הבא, הרגשי הזה, היא העולם הבא. הוא יחזיק אותו. אל תגנוב. אבל אין לי כסף. יהיה לך בעולם הבא. אל תנעף. אבל, עולם הבא. יהיה לך בעולם הבא פי עשר, פי אלף, חזק ואמץ, אל תדע, טוב טוב בסדר, אבל בשביל לא מבין מה זה עולם הבא. רגע, עולם הבא יש גוף? לא. איך אני אתחתן שם בלי גוף? סע, סע, סע. אל תשאל יותר מדי שאלות, כי אנחנו לא יודעים מה לענות. לכן זה מה שיחזיק אותנו. לכן החכמים בשלהי תקופת בית שני הם שינו אסטרטגיה. קודם לא דיברו עולם הבא, התחילו לדבר עולם הבא, לחנך, לרומם, להלהיב. זה לא שהשתנה שינוי בהשקפת העולם, השתנה שינוי בהדגשים החינוכיים, חינוכית לדבר עולם הבא, לא לדבר עולם הבא. החליטו צריך לדבר על זה, כי מן העולם הזה אין הרבה מה להוציא. אז לדבר עולם הבא. יותר טוב לדבר עולם הזה. עולם הזה, רואים. מה אני רוצה? הקץ המגולה, מה אתה לא רואה, ארץ ישראל, מה אתה לא רואה שיש מדינה, יש צבא ויש חקלאות, מה? רואה, במו עיניים. חוץ אלה אם אתה עיוור. מי עיוור, עבד השם. דתיים עיוורים, אבל אם אתה לא עיוור, אתה רואה, הקץ המגולה, אתה רואה. עולם הבא אתה לא רואה. אבל אין מה לראות בעולם הזה. אם אני אתחיל להסתכל בעולם הזה, אני מתאבד. אני מתאסלם, אני מתנצר, אני מתאבד, אני לא יודע מה אני עושה, אני מתבולל, מה יש לי פה בעולם הזה? זה קטסטרופה. עולם הבא. כולו נקי, כולו טהור. מסכים? עולם הבא. אני שמח. יש לי עולם הבא. אבל בשביל אני לא יודע בדיוק מה זה. אבל הרגש לא אכפת לי. אני מתרגש, אני אתחתן. עם מי? זה רגש. אבל זה בסדר. הבנו. אבל כל זה אנוקים מצד הרגש והנטייה הטבעית. שאדם נמשך היושר והטוב כשמתאר את נפשו. ודאי. יש גם רגשות מקולקלים, ודאי. אבל אם אדם הוא אדם טהור, מידות טובות, לב טוב, אז יש לו גם רגשות. ברוך השם. בכל דבר, הגורם הצלחה נצחית לדורות רבים הבאים, בכל דבר שמקיים ומחזק ומגדיל את ערך עמו הפרטי בחומר וברוח, הוא נכון למצוא בחושו שיש חובה קדושה ונטייה מוסרית שייכנס בעולם של כל המעשים המסתעפים מכל אלה. כלומר,
כלומר, בוודאי, אדם צריך להיות רציני ולחשוב מה מביא טובה וברכה לעם ישראל, טובת עם ישראל, שתניח תפילין, נצח ישראל, כל זה ברור. אבל כשיבוא החשבון לעלות על הרגש ולשאול מהו המשפט והצדק השכלי, תסביר לי באופן הגיוני, שיהיה איש עובד ימיו הקצובים עלי ארץ. בשביל מה אני חי? מה הערך של החיים שלי? הטרגדיה של הגורל האנושי. בשביל מה אני חי? יש לי רגעים קטנים, נחמדים, אבל סך הכל קשה פה. תסביר לי, בשביל מה אני סוחב ימים קצובים עלי ארץ, ובסוף המוות. למען יהיה נמשך טוב ליוצאי חלציו, ולדורות גם של זרים שבאים אחריו. בשביל מה אני עובד פה קשה ואני מת? זה בשביל בניך. טוב. ובני בניך. טוב. ועוד 10 דורות. ומי עוד 10 דורות? ומי זה? והוא לא ידע גם כן לחוש את הטוב אשר עשה. קשה לו לחוש, אדם אוהב את בנו, כן, נכדו, טוב, חצי, נינו, רבע, אחר כך, וואי, זה לא יכול לעורר רגש. אז מה נעשה? באמת הדבר, כי המשפט השכלי חייב גם כן, שלא נאה לאדם להעמיד את מרכז הנטייה לטובה רק את עצמיותו. מבחינה הגיונית, לא צריך להיות אגואיסט, לא צריך לחשוב על עצמו. מה אתה אומר, אני. מה יוצא לי מהחיים? לא, מה אכפת לך החיים שלך, כלל ישראל וזה. בסדר, תיאורטית זה כך. אבל אנשים פשוטים לא יכולים לסחוב ככה. אבל צדק, נכון הוא מאוד, להיות מתהווה. לחוש ולראות את הטוב אשר הוא עושה במערכת הכלל. אבל אני רוצה לראות מה אני מועיל לכלל. אני חייל, אני לוחם, או אני רואה. אני בונה את הארץ, אני רואה. אבל אם אני לא רואה, מאיפה יש לי כוח? ואם אין עולם אלא אחד, אין עולם אחד, שני עולמות. קודם דיברו על עולם אחד, עולם הזה. חכמים, מהפכה, עולם הבא. אבל אם אני רק מדבר עולם הזה, אף שנצבור משפטים כלליים, אני אעשה לך רשימה של הרבה משפטים גדולים, הרבה הסברים, עמוקים וטובים, לכל דרכי התורה, מצד הכללות והלאומיות. אתה מניח תפילין, אתה שומר שבת כשרות, אתה מביא טובה לאומה. למה? אני אסביר לך, אסביר לך, אסביר לך. אבל אני לא רואה את זה. מה, אתה לא מאמין? אני מאמין, אני מאמין, אבל אני לא רואה. אני רוצה לראות. אין לי מה לראות. לא ימצאו לרבות. רק את צמאון הנפש, ולא לשכך את תביעת המשפט והחוכמה, שגם הרגש ראו להיות נידון על פיה. זה אי אפשר על ידי זה,
שרואים כלום. אי אפשר להסביר את הדברים בצורה הגיונית. אפשר רק על ידי הרגש. הרגש לא חלק. הרגש לא עושה חשבונות. הוא לא צריך הסברים. הוא מתרגש וגמרנו. על כן, סיכום. בעת שהנטיות הטבעיות התחילו להתמוטט בפעולתן הטובה, המידות הטובות של עם ישראל התחילו לרכב על ידי סכסוכי דברים וסיבוך דעות. אנשים מסוכסכים ורבים ושנאת חינם וסיבוכי דעות וכפירה והתייבנות ונורא ביום. מה נעשה עכשיו? ראו חכמים ז"ל להודיע לכל את הנודע וסוד השם יראה. גילו סוד שעד עכשיו לא גילו, עד עכשיו זה היה סוד. עולם הבא, עד עכשיו לא דיברו. זה גם לא בריא לדבר. סוד זה דבר אמיתי, אבל אתה אומר אותו טרם זמן. איך נולדים ילדים? שטוב, תעשה שיעורי בית של כיתה ב'. מה זה סוד? זה סוד. כי זה לא מתאים לך. ערב החתונה נסביר לך. עכשיו זה סוד. זה יזיק. נתחיל לדבר עולם הבא. זה סוד. מזיק. עולם הבא. אתה בא לעבוד בשדה? לא, אני בעולם הבא. מה אתה בעולם הבא? אתה בא לעבוד. בוא. אתה מגויס לצבא. בעולם הבא יש צבא? אתה מבלבל במוח עם כל דבר. אבל זה עולם הבא. אם אני הולך לצבא, יהיה לי עולם הבא? יותר עולם הבא. לא, עדיף להרג. ולא רק לצבא, מיד עולם הבא. פעם בא, שאל אותי, מורה חילוני. מורה בבית ספר חילוני. דיברתי בכיתה על עולם הבא, איך זה טוב. באו אליי שתי בנות, החלטנו להתאבד. כי עולם הזה זה זבל, עולם הבא זה טוב. מה אני אומר להן? אמרתי לו, אפשר לדעת מה לא מצאת הנושא אחרי לדבר. הכל בנים. אז תגידי, תענה לי בכל זאת. כדי ליהנות מעולם הבא, צריך להיכנס בדרך הראשית, לא בדרך האחורית. תגיד להם. יתאבדו, לא יגיע לו. בלבל, בלבל. אבל הרגש, אז זה סוד. מן העולם ועד העולם. התחילו חכמים להסביר שיש שני עולמות. יש עולם הזה ויש עולם הבא. כמובן. החוקרים באוניברסיטה אומרים שהתורה לא האמינה בעולם הבא. בתורה לא כתוב בעולם הבא. ואומר של משה לאמור, יש עולם הבא. לא. אחר כך היוונים התחילו לדבר עולם הבא, אפלטון. אמרנו, יפה מאוד, יש עולם הבא. זה שטויות. ודאי שיש עולם הבא. הוכחה של ספר הכוזרי. יש לך דביקות בשם? ברוך השם. הרבה? קצת. הגוף. עוזר לדביקות בשם או מפריע? מפריע. עכשיו, אם אתה משתחרר מן הגוף, יש לך יותר דביקות בשם או פחות דביקות בשם? יותר דקות בשם. מה שהיה לא הוכיח,
Elementary, my dear Watson. פשוט מאוד. Elementary, my dear Watson. זה משפט שמיוחס לשרלוק הולמס, שמסביר דברים לדוקטור וואטסון. רק הוא אף פעם לא אמר את זה, אבל ככה אגדה, שככה הוא אומר. Elementary, my dear Watson. זה לא כתוב בשרלוק הולמס. איך אתה יודע? לא קראתי שרלוק הולמס, יש לי דברים אחרים לעשות בחיים. אבל המשפט הזה מוצא חן בעיניי. אז זה לא שרלוק הולמס אמר. אז מי זה אמר? מישהו אחר. מה זה משנה? ודאי שיש עולם הבא. במילתא דפשיטא. אבל לא בנו על זה יסודות רחבים כל כך. כמו במשנה ובגמרא. יש חלק, אין חלק. לא דיברו על זה. ברוסיה דיברו שיש גיהנום. לא דיברו. היו בגיהנום. מה צריך לדבר? צריך לשכנע שיש גיהנום. אני נמצא בגיהנום. עכשיו שחזרנו לגן עדן פה, אז קוצר דת העולם הבא? לא, לא צריך לפוגע. קצת אפשר, זה לא. זה עוד לא פה גן עדן שלם. זה כבר לא גיהנום. זה עוד לא גן עדן שלם. יחסית לגלות זה גן עדן. אבל יחסית, אבל זה עוד לא גאולה שלמה. עדיין בעיות. למען דעת כי גם למעלה מן הרגש הישר יש חשבון נעלה שהצדק הפרטי מתמלא בו. יש עולם הבא. יש דין וחשבון. זה לא פייר. אני עובד את השם יש עולם הבא. ספר קהלת. מה יתרון האדם בכל עמלו שיעמוד תחת השמש? תחת השמש. אבל מעל השמש יש דין וחשבון. ואני פה עובד קשה ואני סובל. מה? איפה החשבון? איפה הדין וחשבון? איפה החשבונית? זה ביל, איפה? איפה את השלום? יש אדם עובד קשה והוא חולה, יש אדם רשע והוא עשיר. מה? יש ילד קטן ומת, מה? יש עובר הפלה, מה אתה עושה? יש אדם טוב והבן שלו עושה לו צרות צרורות. מי? מחבר ספר קהלת, כן, נו. רחבעם בן שלמה. הבן שלו הורס את הכל. והנכד שלו, אביה, איזה יותר טוב לומר לא לדבר. איזה עוגמת נפש. עולם הבא. הכל רשום. תקבל בעולם הבא. כי עולם הבא, החיים מתמוטטים. זה לא אומר שנחיה בעולם הבא פה. צריך פה לעשות כל מה שאפשר, אבל כל הבעיות לא תפתור. אתה צריך ללמוד ספר קהלת, לשרוד בעולם הזה. לשרוד בצורה מרבית. אבל להיות מאושר וטוב וצדיק ונאמן, בנתונים שיש כאן. אבל אנחנו מודים שזה לא ממלא את הכל.
אני אדם טוב, אז למה אשתי כל הזמן מציקה לי? אני לא יודע. בעולם הבא תקבל אחר. מה אני אגיד לך? זה הסיפור על הבחור. אמר לחברו, סדר לי שידור. שמחה. אבל אישה רעה. מה? כן, כי קראתי. מי שיש לו אישה רעה, זה סגולה לעולם הבא. תגיד, אתה לא נורמלי? לא, מה אכפת לי עולם הזה? קצר, אני רוצה עולם הבא. אז אני רוצה להתרתן עם אישה רעה שתציק לי, תביא לי עולם הבא. אתה מטורף. זה מה שאני רוצה. נו, מה יעשה? סידר לו אישה רעה. אחרי חודשיים הוא אומר, רימית אותי, אה? אישה טובה. כל מה שאני רוצה היא עושה, היא באה לקחתי, רימית אותי. לא נכון. חיפשתי את המכשפה של הכפר והבאתי לך. אז מה קורה פה? אני לא יודע, תשאל אותה. שאל את אשתו, אמרה לו, חשבת שבזכותי יהיה לך עולם הבא? לא. אל תספר את זה לאשתך תחת החופה. אז המחשבה על עולם הבא זה מעלה רוחנית או שזה סוג של סמים? זה סוג של סמים, אבל זה שכלי, זה אמיתי. זה לא הרוצה לשקר, מרחיק עדותו. זה אמת מוחלטת. כמו שאומר רבי יהודה לוי, elementary, my dear Watson. זה דבר אמיתי. אבל האידאל היה לא לעסוק בעולם הבא, בעולם הזה. כשאני אהיה בעולם הבא, נעסוק בעולם הבא. בעולם הזה, נעסוק בעולם הזה. אתה בישיבה תלמד תורה, אבל הצבא הזה חשוב, מצווה גדולה, צבא, צבא. אל תבלבל במוח. שב, תלמד. טוב. בסוף הולך לצבא. נו, איך זה בצבא? היה טוב בישיבה ללמוד תורה, פה אין תורה. אתה יודע מה, אני ארוג אותך בסוף. כשאתה בישיבה, אתה חולם על הצבא. כשבצבא, אתה חולם על ישיבה. אז ככה אפשר לחיות. כשאתה בישיבה, אתה חולם על הישיבה. כשאתה בצבא, אתה חולם על הצבא. וגמרנו. בלבל במוח. אבל מה אני יכול לעשות? אז אני אומר, אתה בעולם הזה, אתה חולם על העולם הזה. את העולם הבא, אתה חולם על העולם הבא, הבעיה של העולם הזה לא שווה. אז אני צריך לחלום על העולם הבא. אבל זה לא סמין במובן של דבר לא אמיתי ומזיק. אבל זה לא הפתרון המיטבי. אבל אין לי ברירה. מה אני יכול לעשות? העולם הבא, העולם הזה, במלכות, כן. הרבה מסביר שדווקא העולם הבא זה משהו רגשי, שאתה יכול להתרגש ממנו ממש כמו במלכות. אבל פה בעצם זה נשמע הפוך. נכון. שבערבו משפטים כלליים לכל דרכי התורה, מצווה כללות הלאומית, לא ימצאו לרבות רק את סימון הרגש. נכון. העולם הבא הוא דווקא זה ש... נכון. גם העולם הבא... יש חשבון למעלה מן הרגש הישר. זאת אומרת, זה לא רק סמים. זה דבר אמיתי, עמוק, רציני, שיטה שלמה. אבל בשלו מכירים אותו כל כך. אבל זה לא סתם דברים. זה סתם אנחנו, אדם מתרגש. אז כמה שאפשר, מסבירים. עולם הזה, עולם הבא. העולם הזה רק פרוזור, העולם הבא טרקלין, מסילת ישרים, אדם נברא להתענג על השם. אבל ההתענגות הזאת היא בעולם הבא. אחר כך כשהוא מגיע לחסידות, הוא אומר, גם בעולם הזה אפשר לקבל קצת. איך קוראים לזה? דיווידנדות, ריביות. אדם אוכל פירותיהם בעולם הבא.
אוכל גבירות בעולם הזה. הכרח, אין כאמת לא. אז זה שיטה שלמה. זה לא סתם. ואם שטוב הוא הרגש ללמדנו, שהתשוקה יותר מפוארה היא הטוב הכללי של האומה. אבל צדק, צדקות גם כן, צודק, צדק גם כן החשבון בתפייתו, שהמשפט המוסרי הוא מחייב שהעובד הפועל טוב יאריך ויתקיים, לראות ולהתענג על השם. האידאל הגדול, אני עובד בשביל עם ישראל וכולו, אבל זה לא מספיק. צריך גם לומר, להתענג על השם. לשמוח בראותו שיצטרף בטוב הכללי. גם אני אהיה שם. למען זרוך אבל לידום, השם לא גר עוד יקר. לא ידום, תמיד, תמיד, תמיד. הנצח. פסקה נצחית, חשבתי שנסיים אותה בעולם הבא, בקצב שם, אני יודעת. יום, לא הכל אני מבין מה שכתוב פה, אבל לא הכל אני לא מבין. לא הכל מבינים, לא הכל לא מבינים. הריחות גדולה מאוד. אחר כך יש פסקה הפוכה. תקדור חכמים! שאדם יגיד שלום לחברו, עולם הזה, שלום. היה סיפרתי על הבחורה של, שהתאלמנה ולא עושה את זה. עולם הבא. גם אדם בעולם הזה, אנחנו אוהבים את העולם הזה. במיוחד עכשיו מדינת ישראל, הכל הכל הכל. אבל יחד עם זה צריך להבין שזה רק עולם הזה. רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק האחרון. ימות המשיח, זה. נפלא, עליון. כדי להכין עולם הבא. ימות המשיח, זה כמו בזמן המלך שלמה וכו'. אבל גם זה הכנה לעולם הבא. שוב לאל אל. טוב, עד כאן, עולם הבא.